טוב, אז ערב טוב. ברוכים הבאים למרחב הווירטואלי של מקום לשירה, להשקת הזום של תמים תהיה, הספר של אריאל זינדר. מה שכתוב בכתובית למעלה, למטה בשם שלי זה נכון, לכן שמי גלעד מאירי ואני מאוד שמח להיות כאן. הספר יצא לאור באפריל השנה, בהוצאת מקום לשירה, וגם בשיתוף הוצאת עמדה, ומאז הספר זכה לקבלת פנים מאוד חמה של הביקורת ושל הקוראים. אני חושב שיש לאריאל קהילה נאמנה של קוראים שהמתינה בסבלנות רבה כ-12 שנים מאז שני ספריו הראשונים, ואני חושב שאפשר לומר אפילו ביחד שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. בתוכנית שלנו הערב, המשוררים, מורית מיטל, מחיאות כפיים מושתקות, שחר מריו מרדכי, רוני אלדד, אליוט, וחתן ההשקה, אריאל זינדר. אז אתם יודעים, בכדורגל אומרים שהשחקן ה-12 זה הקהל, אז אני מזמין אתכם להשתתף באירוע באופן פעיל על ידי תגובות למטה בצ'אט. ואני אפתח בכמה הערות כלליות על הפואטיקה של הספר, אבל קודם כל משהו קצר מנקודת המבט שלי כעורך שותף, נדרשו לא פחות משני עורכים כדי להוציא לפועל את הספר הזה. לדעתי זה משקף את הגישה הרצינית, המעמיקה והיסודית של אריאל לשירתו, אבל אני חושב שגם פשוט כי אריאל מאוד אוהב לעבוד גם עם אורית מיטל, העורכת השותפה, וגם איתי. אז קודם כל הזדמנות להגיד לך המון תודה אורית על העריכה שלך. ביחד אתם עבדתם עד שלב מסוים על הספר, ולפני כשנתיים אני ואריאל עבדנו על כתב היד, וזו הייתה זכות לעבוד איתך אריאל, זה היה כיף, זה היה תענוג גדול, וגם הזדמנות להגיד לך המון תודה על החסד הזה, על החסד של העבודה המשותפת. תמים תהיה הוא ספר שירה טעון מדויק של דיבור שירי משוכלל. והדיבור הזה מצא את דרכו להתכנס בעריכה למין פרקים קצרים ודחוסים חסרי כותרת, כדי להדהד את האינטנסיביות של הפואטיקה הזאת. זאת דרך בעיניי מאוד מיוחדת וגם מקורית. אני לא כל כך מכיר ספר שמחולק לפרקים, וכל כך הרבה פרקים בלי כותרת נושאית, אני חושב שזו הייתה דרך להמחיש את הטקסטורה השמיכה של של השירה. והפואטיקה האינטנסיבית הזאת עוצרת בתוכה איזו עוצמה רגשית, שמבקשת לשחרר את רוח האדם, את רוח המשורר, הקלועה בין סורגי השורות, לפרוץ מהכלא הגשמי, ממכלאת החומר, מהבשר ודם, במכלאות של אני, המשפחה והחברה. במסע הפריצה אל החופש, אני חושב שהשירה של אריאל מתמודדת עם נאמנויות כפולות. אני מבקש להיות נאמן לילד, לפרא, ליוצר שבתוכו, אבל הוא גם מרגיש כבול לנאמנויות לקבוצות שסביבו, למשפחה, לקהילה האמונית, לצבא ולמדינה. ואני חושב שהפשרה הזאת בין הנאמנויות מושגת, אם בכלל, כן, בעמל, וגם גורמת לסבל רב, הוויתור, לא משנה מה מבטרים, בסוף יש איזשהו ויתור. הייתי מגדיר את זה במשפט אחד, יש איזה קושי לשאת את חובת הלבבות. והשיר הבא שאני אדגים, שיר שאני מאוד מאוד אוהב בספר, אני חושב שידגים בדיוק את אותן נאמנויות רבות
אבל באופן חיובי. השיר נקרא אנו, ואם אתה רק מעלה את זה, אז נפלא. ביתי במיטתה, אמרנו שמע ישראל, ובכל מאודי שרתי לה עם מרטין לותר קינג. אנו נתגבר, אנו נתגבר, אנו נתגבר בבוא היום. אבות אבותינו, עבדי פרעה מוכי שמש, נהרו מעברים סביב המיטה, הסתופפו, שרו עמנו וקולם שרוי בטיט קצוב במלט, איננו יראים, איננו יראים, אנו נתגבר בבוא היום. באו הרצוחים המעונים, עמדו בפתח יראים, שרו קולות שניים ושלישיים, בקול בלי מה, בנבל פה שסוע, יד ביד נלך, בוא יבוא שלום, אנו נתגבר בבוא היום. ביתי במיטתה, ובכל מעודנו, אנו נתגבר בבוא היום. אני חושב שלשיר הזה יש הנחיות בימוי כל כך מדויקות, שנשמעתי בדיוק כמו שאריאל קורא שיר. זאת אומרת, או שזה בגלל היכרות של, לא יודע, כבר 20 שנה, או שיש כאן איזושהי הנחיה בריתמוס הפנימי של, של השיר. עכשיו, לא בכדי השיר הזה מופיע בראשית הספר, כי לטעמי הוא שיר בעל מימד מניפסטי. זה שיר תפילה חשוב, מרגש, תפילת ההתגברות, לא פסקת ההתגברות. והשיר משלב בין כל מרחבי הספר המרכזיים, בין הפנימי לבין המשפחתי לבין החברתי, אבל עוד יותר מעניין זה שהוא משלב בין קריאת שמע לבין הברית החדשה, ואיך היא באה לידי ביטוי הברית החדשה, דרך אותה תפילה עממית אמריקאית שכתב אותו כומר, צ'רלס אלברט טינדלי ב-1900, כתב את We Shall Overcome, שיר גוספל, שיר מחאה, ששרו פיט סיגר, ג'ון באז וברוס ספרינגסטין. זה שיר שמסמן תקופה, הוא מסמן את תרבות הנגד של שנות ה-60, וזו דוגמה אגב נהדרת, איך הפופ פואטי פתאום יכול להיות נשגב. כן? יש בשיר כמובן אחדות נפלאה מבחינה היסטורית, אחדות גורל בין עבדי פרעה לעבדים האפרו-אמריקאים. עכשיו תכלס, תשמעו, זו סיטואציה של שיר ארס. תראו מה אריאל מביא, כאילו אריאל, זה יכול היה להיות גם רננית, זה יכול היה להיות גם אישה, זה יכול להיות גם כל גבר שהוא, לתוך הסיטואציה של לנסות להרדים את הבת, כן? להשכיב אותה לישון. אז אבל כנראה שכשאומרים שמע ישראל, מיד עולות כל מיני אסוציאציות מורכבות. כי הרבה פעמים מי שנתן את חיה בקידוש השם אומר שמע ישראל, כן? וזה אולי גם מהדהד את ההיסטוריה היהודית הקשה. ומבחינה הזאת, השיר ארס מתכתב עם מסורת שירי הארס, כמו שאנחנו מכירים למשל מהמשחק הדואנדה של לורקה, כשהוא מדבר שם בהרצאה מאוד יפה על המסורת של שירי ארס, שהם שירי ארס א' ר' ס', כן? של סיטואציות קשות ואלימות ואיומות, ויש מאחורי זה תיאוריות כאלה ואחרות. אז כאן באיזשהו אופן, אם אני אעשה איזה טוויסט, אולי אני קצת מקצין את המושג שנקרא פרודיה לעניין הזה, אבל זה אולי פרודיה על שיר ארס במובן הזה שיש בו גאולה. וזה בדרך כלל מאותם שירי ארס איומים ונוראים, אנחנו לא מוצאים שם את הגאולה, ויש כאן את ההמנון הזה של We Shall Overcome, כן? וככה שאני חושב שהשיר הזה נותן אלטרנטיבה, מעניק אלטרנטיבה לשירי הארס. אז אני אסיים את הדברים שלי לומר עוד משהו לגבי, משהו כללי לגבי הספר שממריא מתוך השיר הזה. יש בשיר הזה כל מיני דמויות, כן? באופן נסתר, יש
באופן גלוי יש את מרטין לותר קינג, אבל יש לנו כמובן את אותם, כל המבצעים האלה של הלהיט המופלא הזה, כן? ויש הרבה, גם דיאנה רוס, יש עוד הרבה שביצעו את השיר. ובכל הספר יש כל מיני דמויות, כן? יש את הכהן הגדול, ויש את קוהלת, ויש גם לעומתם ואיתם, יש את המחבלים והשכנים והחיילים ובני המשפחה. זאת אומרת, אני חושב שמה ש... אחד הפרויקטים הגדולים, הסמויים והגלויים של תמים תהיה, זה לנסות, אפילו באופן נואש, למצוא את האחדות התרפויטית, האחדות הפנימית וגם את האחדות החיצונית. וזה רגע של מיסטיקה, רגע גדול של מיסטיקה. והמיסטיקה היא חמקמקה. ויחד עם זאת, מבעד לכמיהה הגדולה הנואשת, אני חושב שבסופו של דבר, המסר הגדול והחשוב הזה עובר. ועכשיו, שמח להזמין את דוקטור אורית מיטל, מנהלת בית אגנון בירושלים, ומלמדת בבית הספר לאומניות המילה, ספר השירים השלישי שלה, היבהוב ההווה, איזה שם נפלא, הראה אור בהוצאת מקום בשירה, בשיתוף הקיבוץ המאוחד, וכאמור, עורכת שותפה, של תמים תהיה, והיא תדבר כנראה על המנעד שבין אפלה לניצוצות. בבקשה, אורי. תודה. לפני שאני מתחילה, אני רוצה רק להגיד שאני שמעתי אותך נורא נורא חלש, ואני רוצה לדעת אם זה רק בעיה אצלי, או ששומעים אותי טוב, בקיצור. שומעים כן? אותך מצוין. אוקיי, בסדר. אז אני אתחיל כמובן בלהגיד כמה קשה לי לדבר על השירים של אריאל. לא רק בגלל שאנחנו חברים, אלא בגלל שאלה שירים שעושים לי צמרמורת, ואיך אפשר לדבר על צמרמורת. אבל גם איך אפשר לא לדבר. אז אני בחרתי לקרוא שיר אחד מתוך הספר הזה, ולהעיר באמצעותו איזשהו פן שלדעתי, או בעיניי לפחות, הוא פן מרכזי, וזה השיר תועלת. עמוד 38, או בקריכה של הספר. בקריכה האחורית. יש בי תועלת. אני מכשיר ראיית לילה. בעיצומו של יום אני רואה מבוע דק חשוך, ממתין צבור להתפרץ מטמון צרוף של בינה, ונתזים נחים בישונים באנשים שלא הכיר. בואו, אראה לכם. יש בי תועלת. אני מכשיר ראיית לילה. בעיצומו של לילה אני רואה מרצדים ניצוצים, והם גחים מתוך כיסים סמויים זולגים מבין קרעים פקוחים לרגע המתאים. מצונפים, מזוקקים, אראה לכם, אינכם רואים? אז יש בי תועלת, אני מכשיר ראיית לילה. קודם כל, יש כאן מישהו שרוצה להראות לנו ולשכנע אותנו ואת עצמו שיש בו תועלת. התביעה העצמית הזאת עולה שוב ושוב בכתיבה של אריאל. לא מספיק להצליח לחיות, שכידוע גם זה לא עניין קל כשלעצמו, צריך גם שתהיה בך תועלת. והתועלת שיש בו היא לא שהוא כותב שיר, אלא שהוא מכשיר. מכשיר ראיית לילה. הסמיכות הזאת, או הסמיכויות האלה, מכשיר של ראייה של לילה, דוחסת את המשמעות של המילים בשיר, ומבעבעת ומסמיכה אותה. בהבנה הראשונית, מכשיר ראיית לילה זה אינסטרומנט, מכשיר שמאפשר לראות טוב יותר בלילה את מה שאנחנו רגילים לראות ביום, באור. יש מכשירים כאלה, מצלמות, משקפות, עדשות, בוויקיפדיה כתוב שאלה מכשירים שמשמשים לרוב לצרכים ביטחוניים וצבאיים. ונראה שהדובר מציג את עצמו כמכשיר כזה, להרחבת יכולת הראייה, שבאמצעותו מי שמשתמשים בו יראו טוב יותר בחושך. ברור שזאת מטאפורה, כי המכשיר הוא הדובר והוא אדם, הוא לא רק מראה, הוא גם קודם כל הרואה. ולרואה בשיר הזה, ובשירים של אריאל בכלל, מתלוות כל המשמעויות העתיקות של המילה הזאת, והתפקיד הציבורי והביטחוני שכרוך בה.
ובאמת יש בשיר פנייה ישירה וחוזרת אל נמענים. בואו, אראה לכם. דוד אבידן אמר פעם בריאיון, סליחה שאני נכנסת לטריטוריה שלך גלעד, שכתיבת שירה מחייבת ויתור מראש על צניעות ועל נימוס. הוא אמר את זה כמי שממשיך באופן מסוים מסורת של משוררים, רואים, נביאים בשירה העברית. המסורת הזאת נמשכת בשירה העברית החדשה מביאליק ואורי צבי גרינברג ועד משוררים שכבר לא יכלו להציג את עצמם כנביאים, אבל כן נרדפו על ידי איזשהו קול נבואי רב עוצמה. כמו חיים גורי למשל, שאמר על עצמו שהוא ירמיהו סוג ד' ללא מתורגמן. או יהודה עמיחי, שהציג את עצמו כמשורר עני, שיכול להשתמש רק בבדלים שהנביאים הגדולים, המאשנים העצבניים, השליחו. ועוד לא מעט, כמו פנחס שדה, כמו ויזלטיר ואחרים. אחד הפלאים בשירים של אריאל בעיניי, הוא שהוא מצליח גם לקבל על עצמו את עול ההתמודדות עם הקול הרודפני הזה, ועם התפקיד שהוא תובע, וגם לשמור על צניעות ואיפוק תוך כדי. בניגוד לאחרים שרואים את עצמם כממשיכי המסורת הזאת, הטון שלו חרישי. הוא לא מוכיח בשער. הוא מכשיר את הלבבות. כי את המילה מכשיר אפשר לקרוא לא רק כשם עצם, אלא גם כפעולה. פעולת הכשרה, פעולת שירה, ההופכת גם את השיר למכשיר. והשיר מכשיר אותנו לראות שאולי מה שכדאי לראות בלילה, הוא לא רק כל מיני עצמים שקשה לראות בחושך. אולי מה שרוצים לראות בלילה, זה גם את מה שאי אפשר לראות ביום. כלומר, את הלילה עצמו. מדברים היום על זיהום אור, על זה שבעידן שלנו רובנו חיים בסביבה שיש בה יותר מדי תאורה מלאכותית, שמפריעה לראות את הכוכבים מפני שאין מספיק חושך. זיהום האור ממסך את זוהר הרקיע, מפריע לראות את הכוכבים. אבל לפני כן הוא מפריע לראות את החושך, את החושך עצמו. ומכשיר ראיית לילה הוא אם כן מכשיר שבאמצעותו רואים את הלילה, את החושך, את האפלה. עכשיו, לחקור את האפלה אין כממשות ואין כסמל, לחוות את הקושי, את הנפילה, את האימה, את הבלעה, את הכיעור, את השיממון, את תהום הדיכאון, את המוות, זה האקט המרכזי של השירים בספר הזה, כמו שאני קוראת אותו. יש בספר שירים על זוגיות, על אהבה, על משפחה, על חיי יום-יום בירושלים, על חוויות מהצבא, אבל מתחת לכל הדברים, מעליהם, מכל צדדיהם, האפלה הובה. והשיר מזמין אותנו להתבונן בה, להכיר בה. והוא מזמין אותנו להתבונן גם במשמעות הנוספת ההפוכה של ראיית לילה. כי הסמיכות ראיית לילה מציינת לא רק שאנשים יוכלו לראות טוב יותר בלילה, וגם לא שאנשים יראו טוב יותר את הלילה, אלא גם שהלילה יראה יותר טוב. כי ראיית לילה היא גם מה שהלילה רואה, הראייה של הלילה. אנחנו נפקחים למשמעות שהאפלה קיימת כל הזמן, שיש בה יכולת לפקוח את עינינו, ושאנחנו גם ניבטים על ידה. ובאמת אחת התובנות שהשיר מציע היא שהחושך לא מתקיים רק בחושך, אלא ישנו גם ביום, גם כשאור. בבית הראשון הוא אומר, בעיצומו של יום אני רואה מבוע דק, חשוך, ממתין, צבור להתפרץ. כלומר, כשאור בחוץ, הוא רואה מבוע של חושך. והוא מזכיר לנו שלכולם שמורה היכולת הזאת, שאנחנו בנויים כך, כי הרי החושך טמון בלב איבר הראייה האנושי, באישון, בבור האפל שבתוך העין. ונתזים נחים באישונים באנשים שלא הכיר, הוא אומר, ומזכיר שאישון הלילה נוכח, אם מסתכלים, גם ביום. המכשיר מכשיר באמצעות השיר את הלילה כאובייקט להתבוננות, למהות שכדאי לנו להתבונן בה, לגעת בה, לתהות על קנקנה, להבין את הפריסה שלה בחיינו, אין בחיי היום ואין בחיי הלילה, משהו שבדרך כלל רובנו מבקשים להימנע ממנו. האם תמונה בזה תועלת? מכשיר
בשיר, בהתמסרות לראיית האופל, במבט על הטוש של הלילה ואל הלילה? האם יש לנו רצון, יכולת, להיענות לקריאה הזאת? אולי התועלת שבהתעלות, ואולי לא, אבל המחשבה שיש אריאל בעולם, שלוטש ככה עיניים וכותב איכשהו מכשירה גם אותי. אני אסיים בשורות שפותחות את השיר סליחות של לאה גולדברג, מילים שריחפו כאן מעל הדברים שלי מתחילתם. באת אליי, את עיניי לפקוח, בגופך לי מבט וחלון וראי. באת כלילה, הבא אל האוח, להראות לו בחושך את כל הדברים. אריאל, כי אנשים אוכים אנחנו. תודה רבה, אורית. יש שיר יפה של אפרת מישורי שהולך ככה. שיר הוא מכשיר עם אחריות לשנייה. שיר ננו פואטי כזה, תרומה צנועה לדברים היפים של אחורית, ומי תועלת לאליות. אליות תבצע 4 שירים מתוך הספר, ואני מזמין אותה לבצע את השיר הראשון, בבקשה. זה יהיה ניצוצות? כולם שומעים אותי? אני מדבר, ובו בזמן אני מדבר, אל החבל הבוער. זה החבל הבוער שאני מחזיק בימיני, ומהר מעגל בו עיגולי ניצוצות. האם מבינים אותי? ספק רב אם מבינים, לרוב שואלים ומקשים, ובו בזמן מבקשים, אולי תניח לחבל הזה, ותפסיק כבר לזוז. מה פתאום? לא כעת, בשעה שכזו, כשהטוב הצפון נמק בצפונו, ויין היש נסוג, ולא יעלה על גדת גביעו. ובכלל, יותר מדי נוהג עולם כמנהגו. בעל כורחי אני מאיר ומעורר את החבל הבוער. זה החבל הבוער שאני מדבר. תודה רבה לאליות, ואני מאוד שמח ונרגש להזמין את שחר מריו מרדכי, שידבר על העלאת הפנים נפשי אל החוץ הפועל. כן, שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים. יופי, מעולה. אז אני רוצה לפתוח בקריאת השיר ניסיון להסביר, שנמצא בעמוד 29 בספר, למי שאוחז בו. חשבתי על העניין הזה שהזכרת, גלעד, שחלפו 12 או 13 שנה בין ספרו של אריאל זינדר, אוניות תרשיש, ספר ביקוריו, לבין הספר הזה, תמים תהיה, ובאמת נדרש פה הסבר למה חלפו 12-13 שנים בין שני הספרים. אז אולי יש בשיר הזה הסבר, אז אני אקרא אותו, ניסיון להסביר. כנפיים מתונפות תפחו על פניי. תפחו, לא היה יום ולא לילה, ואז הפסיקו. לא היו עוד. זה חלקי בכאב. איש לא שיסה בי, סימן בי, נקם בי. זו מנתי. עומד אריאל באמצע עיר מרה, דגל בידיו, על הדגל ציפורים, כנפיים מתונפות, תופחות על פניו ואז פוסקות. אינן עוד. זה חלקי. אחר כך אני שוב אבא לילדים, מורה לתלמידים, ידיד לידידים, ומנסה גם לדבר אלייך, דברי תודה ואהבה. אך פי פולט קראי נוצות שברי גידים. אם אנחנו מסתכלים על השיר הזה, ניסיון להסביר, אז אפשר לראות במבט ראשוני שיש בו מבחינה מבנית 3 בתים. אם נעמיק פנימה, נראה שהבית הראשון מדבר בלשון עבר, הבית השני עובר ללשון הווה, והבית השלישי הוא כבר הווה מתמשך שתומן בחובו את העתיד באמצעות אחר כך.
אני אקרא שוב את הבית הראשון ונראה איך לשון העבר באה לידי ביטוי. כנפיים מתונפות תפחו, על פניי תפחו, תפחו, לא היה יום ולא לילה, ואז הפסיקו. לא היו עוד. זה חלקי בכאב. איש לא שיסה בי, סימן בי, נקם בי, זו מנתי. אנחנו רואים שבשורה הראשונה יש חזרה שלוש פעמים על הפה הרפה. כנפיים מתונפות תפחו. אחר כך אנחנו רואים שכשהשורה השנייה מגיעה, אז הפועל תפחו, גם הופיע שלוש פעמים. תפחו בשורה הראשונה, תפחו, תפחו. גם מילת השלילה לא מופיעה לפחות בהיגד של השורה השנייה והשלישית שלוש פעמים. לא היה יום ולא לילה, ואז הפסיקו, לא היו עוד. לאחר מכן נראה גם את המילה בי חוזרת שלוש פעמים. אבל יש פה שני הגדים שבהם אין את לשוני עבר. זה חלקי בכאב, זו מנתי. כאן בעצם מגיע ההווה ומבליח, מפציע ותובע את חלקו. שימו לב גם שבפעלים שמשתמש בהם אריאל זינדר, שיסה, סימן, נקם, הוא מייצר מבע פואטי מופלא, כשהוא מסיים את הפועל שיסה בייצור סמך, פותח את הפועל סימן בייצור סמך, ואז מסיים את סימן בנון, הוא פותח את נקם בנון. יש פה מבע פואטי מאוד מאוד מרשים. בבית השני הוא כבר עובר ללשון הווה. עומד אריאל באמצע עיר מרה, דגל בידיו, על הדגל ציפורים, כנפיים מתונפות, תופחות, תופחות. הן לא תפחו, הן תופחות. על פניו ואז פוסקות, אינן עוד. מה שאנחנו רואים כאן, את סימני הפיסוק, שהן צורה שמשרתת תוכן, מכיוון ש... הסימן הפיסוק הראשון שמופיע בשיר הזה הוא בבית הראשון, הוא אחרי המילה הפסיקו. אם הפסיקו, צריך לשים נקודה. ובבית השני, אחרי המילה פוסקות, שהיא כבר בלשון הווה, ואם פוסקות, צריך לשים נקודה, וגם אחרי אינן עוד יש את הנקודה. בבית השלישי, אנחנו רואים כבר, זה חלקי, אחר כך. אחר כך זה כבר הווה מתמשך, זה מה שבא אחרי עכשיו, זה ממשיך וזה יימשך. אני שוב אבא לילדים, מורה לתלמידים, ידיד לילדים. אם אני אחזור רגע אל הבית הראשון, אנחנו רואים את השורה לא היה יום ולא לילה, שבוודאי מזכיר לרבים מכם את קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה, פיוט ששרים אותו בסדר פסח, חלק מן העדות שרות אותו, והמקור שלו הוא בנבואת זכריה. אני חושב שאני מתחבר לדברים של אורית מיטל לגבי הרואה, הנביא, החוזה. הכנפיים של הבית הראשון כבר מתגלגלות על הציפורים של הבית השני, וציפורים הן, כמו שאנחנו רואים היום, ציפור הנפש. מי שמכיר את ספר תהילים פרק קכ"ד, שבו נאמר, נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. יש כאן מלכודת שאריאל זינדר מסמן אותה, הפח של היוקשים, הפח שנשבר, השאלה לאן הוא רוצה להימלט. וכשהוא מגיע בבית השלישי להווה המתמשך ולעתיד, הוא מדבר את הניסיון שלו. אני מנסה גם לדבר אלייך דברי תודה ואהבה, אך פי פולט קרעי נוצות שברי גידים, אך פי פולט שברי נוצות קרעי גידים. הניסיון הוא מפתח בספר של אריאל זינדר. יש לו שיר שנקרא ניסיון בין ארבע שורות בלבד, ויש לו שיר שנקרא עוד ניסיונות, אבל בחרתי בניסיון להסביר משום שזה אחד משירי האהבה המתוחכמים, ובה בעת הפשוטים ביותר שאני מכיר. אין פה את ההכניסיני תחת כנפך של ביאליק, התביעה של הגבר לאהובתו, לאשתו. יש כאן את הדיבור של המשורר אל בת זוגו, אל האישה שלו, שבדיבור שלו הוא מנסה להסביר לה מי הוא, מי זה הגבר הזה, שאיתו היא מעבירה את חייהם, את חייה. הוא משתמש גם בשם שלו, עומד אריאל באמצע עיר מרה. ובעצם שיר האהבה הזה כל כך יפה, מכיוון שאריאל זינדר, כמו שאתה אמרת, גלעד, מבחינת הכותרת של הדברים שלי, מעלה את הפנים הנפשי אל החוץ הפואטי. זה דבר שמבחינה פואטית כמעט בלתי ניתן לעשייה. זאת אומרת, צריך להיות משורר גדול, גדול באמת, כדי להצליח לעשות זאת. אני חושב על דליה רביקוביץ' ועל חדווה הרחבי ועל דן פגיס, ואני יכול לומר, בפה מלא, מדובר גם באריאל זינדר, כי אריאל זינדר בעצם חוקר את הפנים של הפנים ואת הפנים של הפנים שלו, ומנסה להעלות אותם אל החוץ הפואטי, לתת להם פנים, לתת לפנים פנים, הוא מצליח לעשות את זה בשיריו, זה לא רק ניסיון, זו הצלחה כבירה, ובסוף השיר הזה,
כשהוא מדבר דברי תודה ואהבה, ואני מניח שזה אל בת זוגו, הוא אומר, אך פי פולט קיראי נוצות שברי גידים, ואז הופך, פי פולט שברי נוצות קיראי גידים. אפשר לומר שהוא בעצם חושב שהוא נתקל במבוי סתום, שהוא לא מצליח להמחיש את גודל השבר, את גודל הכאב. מדובר פה בתביעה מעצמו להיות תמים כשם ספרו, תמים תהיה במובן המקראי של שלם, לא במובן של התמימות, אלא של שלם תהיה. בעצם אדם שמתאר את עצמו, שמעיד על עצמו שאין בו מתום, כלומר, באופן מטאפור אין בו איבר אחד שלם, בשל היותו רדוף פחדים, רדוף חרדות, רדוף כאבים, זה חלקי בכאב, זו מנתי, ולאחר מכן הוא אומר, זה חלקי בבית השלישי. ומה זה אומר זה חלקי? זה החלק שלי, או שההסבר הוא חלקי? אפשר לפענח את זה כך, ואפשר לפענח את זה אחרת, אבל בעצם מה שעושה פה אריאל, הוא מעלה את הפנים שלו ונותן לו פנים. אם אני אעבור לשיר בעמוד 37, אנחנו נראה את המהלך הזה בשיר קלסטר. צייר פנים את פניך, צייר את פנים פניך, כעת מה? איזה שקט. צריך לזוז, אתה אומר. פני אמי מסתירים לי ופני אבי מאחוריי, אני יודע, משגיחים בי. איזה ילד, הם אומרים. אבל נסה. צייר הכל, פרי הפלא, פני הפצע, אל תרפה, אל תרפה, כעת אתה, כעת אורך, צייר פנים, את פנימך. והנה, בשיר הזה, קלסטר, הוא אומר לנו בדיוק מה המהלך הפואטי שהוא מבצע לאורך כל הספר, הניסיון שהוא מצליח בו, לצייר את הפנים של הפנים ולתת להם מבע פואטי, אבל של מראה, של ראייה, כמו שאמרה אורית מיטל, מכשיר של ראיית לילה, הוא מצליח לצלול לעמקי, לנבחי הנפש, גם לאופל, גם ללילה שבתוך הנפש, להעלות אותם למעלה ולתת להם מראה, לתת להם את האופן שבו אפשר לראות אותם. אף על פי שבשיר שאורית ציטטה תועלת, הוא אומר בסופו של דבר, אינכם רואים. זאת אומרת, יש פה גם את הפונקציה הפאטית, שבו הוא כל הזמן מנסה ליצור קשר עם הסביבה החיצונית, ולא רק עם העני או כל העניים שבתוכו, העניים באלף. אני תכף אסגור בשיר שלישי ובזה אחתום, אבל אני רק רוצה להתייחס גם בנוגע לקלסטר, לשיר של דן פגיס, פורטרט שאתם ודאי מכירים, הילד איננו יושב במנוחה, קשה לי לתפוס את קו לחייו, אני רושם קו אחד וקמתי פניו מתרבים, אני טובל מכחול ושפתיו מתעקמות, שערו מלבין, אורו המכחיל מתקלף מעל עצמותיו, איננו. הזקן איננו, ואני, אנה אני בא. ודן פגיס בפורטרט שלו מצייר את החומר, את ההזדקנות המהירה של הילד אל הזקן ואל העין באלף. הילד מופיע בשיר קלסטר של אריאל זנדר, אבל הוא בכלל לא מתעסק בחומר, הוא מתעסק בנפש. את זה הוא מנסה לתפוס, את הפנים של הפנים. ולכן הילד נשאר שם עד הסוף. איזה ילד הם אומרים? מי שמסתיר או מי שמשגיח זה האמא והאבא, הוא בעצם נשאר ילד עד הסוף. אני מבקש לחתום בשיר שבעמוד 7, הכל בסדר, שוב, שמדבר על הפנים. כל הספר הזה הוא ספר של הפנים של הפנים, של ציפור הנפש, כמו שהוא הראה בשיר הראשון שפתחתי איתו. הכל בסדר. פנים בוכה, מעלה קצף תינוקי. פנים נרדם בתוך קצפו, נרטב שמות אדום. הפנים הזה, שלא יכול עוד, הממואך, מה הוא אומר? מוזר. כשמקשיבים לו, שומעים רק קול של מאוורר. כמה מאווררים? שורה של סובבי כנפיים אמתניים שתוכננו מראש למנוע כל שמץ רתיחה, ולפעמים שומעים גם כלב חשוק שיניים ואת צעדיו של השוטר המרסן אותו. אבל בחוץ הכל בסדר, כן? בחוץ הכל בסדר. תראו כאן איך מתוך כל הפונקציות של הבלשן רומן יעקובסון, שיש את הפונקציה הרפרנציאלית, שזה התוכן, המידע שעובר, והפונקציה הפואטית, המבע הפואטי המרשים ביותר שעושה פה שימוש אריאל זנדר, שימו לב לפונקציה הפאטית, שהיא הפונקציה שבאמצעותה מנסה הדובר ליצור קשר עם נמעניו החיצוניים או עם עצמו. מה הוא אומר? הוא אומר שהפנים הזה שלא יכול עוד, לא יודע אם זה ודאי לא הזכיר לכם את זה, זה אצלי הסריטה שלי, שזה הזכיר לי את מנחם בגין, איני יכול עוד, שקם ועזב. אבל הפנים הממואך, מה הוא אומר? עכשיו, זה מוזר, כשמקשיבים לו, שומעים רק קול של מאוורר. לא, זה לא מאוורר אחד, זה כמה מאווררים. שורה של סובבי כנפיים, המילה כנפיים היא חשובה, כי הציפור, או ציפור הנפש, כמו הניסיון,
הם מוטיבים מאוד עוצמתיים בשירה של זינדר, והם תוכננו מראש למנוע כל שמץ רתיחה. הדרך שבה אריאל זינדר משווה בין גוף האדם לבין משהו שהוא טכני לחלוטין, מעברר, והדרך שבה הוא עובד. לפעמים גם שומעים גם כלב חשוק שיניים ואת צעדיו של השוטר המרסן אותו, כשהכלב והשוטר שניהם דרים בכפיפה אחת בתוך נפשו של הדובר. אבל בחוץ הכל בסדר, כן? בחוץ הכל בסדר, וזו הפונקציה הפאטית. זו הפונקציה שבאמצעותה הוא מנסה לתקשר עם עניו ולנסות להרחיק, לייצר איזשהו ריחוק בין מה שמתחולל בפנים לבין הבחוץ. אבל מה שעושה אריאל זינדר, שהוא לוקח את שערות נפשו הפנימיות, לוקח את הבפנוך או את הבפנים, ומצליח לתת לו תמונה, לתת לו חיזיון נפשי. ושוב אני אומר, דברים מהסוג הזה, הרי כל המשוררים צוללים לנבחי נפשם, אבל להצליח להעלות תמונה מהנפש למעלה, אל המבע הפואטי, ולצייר אותה כמו שהוא מצייר, באמת זה נדיר. ואפשר לספור מעטים שעושים את זה. ובתמים תהיה, אריאל זינדר מצליח לעשות את זה ובגדול. וזה ספר, אני חושב, אחד מספרי השירה, בוודאי הטובים ביותר שראו אור השנה, אבל לפי דעתי גם בשירה העברית. אז תודה לכם. תודה רבה, תודה רבה, שחר. באמת הבחנה נהדרת ביחס לפונקציה הפאטית, ובעצם האדם שבודק מה זה הפונקציה הפאטית, זה בדיקה האם הקשר עובד. והפונקציה הזאת מופנית פנימה ולא החוצה. וזה, האם יש מישהו בפנים, האם מישהו שומע אותי, אבל זה מופנה פנימה, וזו הבחנה יפה מאוד. אז תודה רבה, שחר, ואתה, לדואט שכולנו חיכינו. אריאל ואליוט, קבלו אותם. מחיאות כפיים מושתקות, מחיאות כפיים מושתקות. אנחנו ב... כן. בסדר, שומעים אותי? אריאל, אתה מוכן? כן, כן, אני מוכן. מצוין. עצרתי את הרכב. כן. עצרתי את הרכב ליד טיילת ארמון הנציב. אדם כבן 30 דפק על החלון, הוא שאל, Are you going to Al-Aqsa Mosque? אמרתי, לא, לא, אני גר פה קרוב. הוא אמר, I have no bus to go to the mosque. אמרתי, מצטער, גרתי את החלון ונסע. עצרתי את הרכב ליד טיילת ארמון הנציב. אדם כבן 30 נקש קלות על החלון, הוא שאל, Are you going to the mosque? פתחתי לו את הדלת, נכנס, ונתן. הוא הוציא מכיס המעיל מברג ותקע אותו בעוצמה בצוואר שלי, בצד. עצרתי את הרכב ליד טיילת ארמון הנציב. אדם כבן 30 נקש על החלון, הוא שאל, Are you going to Al-Aqsa Mosque? כן, עניתי לו, בוא תיכנס. כל הדרך דיברנו על כיסאות בטיחות ברכב ועל מחירי חתולים וחיתולים. הגענו לעיר העתיקה ולא הייתה חניה. I will park and see you soon, אמרתי. הוא טפח לי על השכם ויצא. אני מאמין. בכל פינה בבית יש קהלת אחד או שניים המזמרים במקהלה למי אכפת. אולי באו, אולי באו כשהלב מסתם וקרום עץ כיסה את הגוף ההולך מחדר לחדר, מאמין פני אדם. בכל פינה בבית הם מצביעים ולועגים, קשה לשמוע לפעמים מה מבטאים הילדים.
עד שהלילה יורד ואני לוחש כמאמין, אני איש עץ סתום, אבל אכפת לי מאוד. אינכם רואים, אבל עובר בי עוד חום, הדומה לדמעות. יום יבוא, אתם תראו עוד אקום כאן, לרקוד. בינתיים, כך, כל הבית. ריקות וחריקות. תודה רבה, אליוט ואריאל, על שני ביצועים מהממים ומרגשים. יאללה, הזום הזה, אבל זה איכשהו עובר, הכישוף שלכם, באמת תודה רבה. ואני מאוד שמח להזמין את רוני אלדד, שהיא משוררת וסופרת ילדים ומאסטרנטית בחוג לספרות בבן גוריון. אהלן. לפני שאני מתחילה לדבר, אני רק רוצה להגיד שאנחנו גרים ממש ליד כיכר פריז, ואני נורא נורא מקווה שרק אני שומעת את השיר אהבה לביבי שמבוצע כאן כרגע ברגש רב. אז אם לא שומעים אותי, אני אנסה לדבר יותר חזק. ואפילו שקשה להרגיש חג דרך המלבנים האלה שהם מנת חלקנו בזמן האחרון, אז אני רוצה להגיד שאני נורא מתרגשת מהערב הזה שמתרחש כאן כרגע, ואני מרגישה שזה דבר מאוד גדול ומיוחד שהצלחנו להתקבץ כאן למרות הכל, ולחגוג כזה ספר שהוא פשוט נהדר, אני לא יודעת איזה עוד מילה להגיד עליו חוץ מזה, אבל אני אשתדל כי אני אדבר עכשיו הרבה. וגם הדרך שבה כולם צליחו להיות כל כך דקים ומכוונים וקרויי אוזן, זה מאוד מרגש. אז לאור זה שהנחתי שאני אתרגש, וגם לאור זה שצפיתי את ההפגנה הזאת, אני קצת אקרא את הדברים שלי, ואני אעשה כמיטב יכולתי לא לסבך את המילים, ואתם מטובכם תסליחו לי שאני קוראת. אז אולי נתחיל מ... טוב, לא, אני אגיד קצת משהו ואז נקרא. יש משהו מתעתע בקריאה הראשונה בתמים תהיה. זה ספר שהקריאה בו נחוות בגוף, לא אחת, כמו עמידה בכיכר עיר ריקה, אבל גם אומה בני אדם, באמצע הצהריים. שהצל הוא כגודל הגוף העומד ואין שום מחסה. אולי בגלל עוצמת השירים, אולי בגלל עומק התהום, יש הד ואימה וכאב שעולמים בלב ומכבידים על השרעפת ומעמיקים את המבט אל השבר. אבל בדקות הקרובות אני רוצה להטות יחד איתכם את הקשב אל התדר הפנימי האחר שעובר בספר, להנחת יסוד שבעיניי מוליכה את השירים, את רוב השירים, והיא זאת שהופכת את הקובץ הזה לחי מאוד, ואפילו מלא תקווה. אולי פשוט נתחיל בשיר הראשון היפהפה שאליוט ביצע בהתחלה, שיר שנקרא ניצוצות. אליוט ביצע את זה כל כך מחשמל שאני מתביישת לנסות את כוחי, אבל אני אנסה. אני מדבר, ובו בזמן אני מדבר, אל החבל הבוער, זה החבל הבוער שאני מחזיק בימיני, ומהר מעגל בו עיגולי ניצוצות. האם מבינים אותי? ספק רב אם מבינים. לרוב שואלים ומקשים, ובו בזמן מבקשים, אולי תניח לחבל הזה ותפסיק כבר לזוז? מה פתאום? לא כעת, בשעה שכזו, כשהטוב הצפון נמק בצפונו. ויין היש נסוג ולא יעלה על גדת גביעו, ובכלל, יותר מדי נוהג עולם כמנהגו. ועל כוחי אני מאיר ומעורר את החבל הבוער, זה החבל הבוער שאני מדבר. התמונה הזאת, איש עומד ומדבר ובידו איזה חוט להט, והוא מלעטט בו ומעגל בו עיגולים, יש לה ריח של סכנה ויש בה דריכות. ומעליה מוגשת לנו השאלה, למה בעצם? בשביל מה לדבר אם לא מבינים? אני אומרת שהשאלה מוגשת לנו כי
היא לא עולה מאליה על הדעת. נדמה לי כשהם מקשיבים לשיר, עולות על הלב הרבה מחשבות ושאלות אחרות דווקא. והדיבור עצמו מוצדק מאליו בזכות היופי של השיר. הריתמוס שלו והתמונה הזאת שיש בה איזה כוח מהפנט ממש. ומצד שני, כל מי שיש לו לב ער ושניסה את כוחו בריצוד הסיזיפי והאינסופי הזה בין חוץ לפנים, ששחר דיבר עליו הרבה קודם, כל מי שניסה את זה מבין את השאלה הזאת עד היסוד. את חוסר התוחלת שעולה שוב ושוב מהניסיון להעביר משהו מתוכך אל מישהו אחר. את הבדידות הקשה הזאת שנגזרת כשהמאמץ הזה נכשל וכשכל מה שחוזר הוא הד. הדובר הוא כמובן האופן שבו אנחנו מתייחסים לקול המרכזי שעובר בשיר. זה אולי המקבילה הפואטית לכינוי המספר בפרוזה. אבל כאן הדובר הוא לא רק שם קוד לתפקיד שלו, אלא זאת המהות שלו. ופעולת הדיבור היא הדבר שהוא מחולל בעולם. הוא כפוי ורצוע לעשות אותה, גם כשהוא מרגיש שספק רב אם הדיבור הזה נושא פשר באוזני הזולת. אבל מי כופה אותו, מה כופה אותו, ומה הכוח שפועל על הדובר הנצחי הזה? ב-1989 קלטו מיקרופונים של המכון האוקיינוגרפי בקליפורניה חתימת קול של קריאה אופיינית ללוויתני ענק. אבל התדר הזה של הקריאה היה הרבה יותר גבוה מהמצוי, 52 הרץ, מקביל לסול דיאז, שזה גבוה רק בקצת מהתו הנמוך יותר של טובה, אם רציתם לדעת. מאז הקריאה הזאת הותרה שוב ושוב, מדי שנה עד 2004. בחינה מדוקדקת של השיר הלוויתני הזה העלתה שמדובר כמעט בוודאות בפרט יחיד, שזכה לשם הקצת מאכזב כחול 52, והוא ידוע יותר בכינויו הלוויתן הבודד בעולם. חוקרים עקבו אחרי הקריאה למשך 12 שנה. הם היו שומעים את השיר בערך באוגוסט או ספטמבר, והוא היה עולה שוב ושוב מהאוקיינוס עד ינואר או פברואר, כשהנדידה השנתית של הלוויתן הוציאה אותו מטווח המיקרופונים. שמעו של הלוויתן בעל השיר המוזר היכה גלים ברחבי העולם. זאת הייתה בדיחה. ב-2003 צעיר פולני הגדיל לעשות וקעקע את דמות הלוויתן על גבו לאחר שנפרד מחברתו. באחת מכתבות הדיוקן שעסקו בו העלה העיתונאי סברה שהשיר היוצא דופן, אני מצטטת, מונע מהלוויתן למצוא אהבה. למרות המעקב הצמוד, נותרו לגביו הרבה שאלות לא פתורות. האם הלוויתנים האחרים בכלל מסוגלים לשמוע אותו? האם הוא מסוגל לשמוע אותם? ומה עלה בגורלו? האם הוא עדיין שוחה בבדידות גמורה שר אל תוך נעימי האוקיינוס? כמו השיר הזה של כחול 52, מעל לכל הקריאות האחרות בספר עוברת בו גם קריאה אחרת, בתדר גבוה, מקביל, שהופכת את כל הקובץ לבעל בטנה כפולה. ואחד השירים הכי זוהרים בעיניי, שיר שנקרא בתשובה לשאלתך, הדובר מחולל איזה מהלך כזה. אני מודה שהשיר הזה כל כך יפהפה בעיניי, שאני חושבת שבחרתי אותו לפני שהחלטתי על מה אני אדבר, וכל מה שאמרתי עד עכשיו זה רק תירוץ, והוא נקרא אותו ביחד. שאלת מדוע אני אוהב אותה. ובכן, כיוון ששאלת, חכה איתי כאן. דמה שהזמנו מעלית מעומק שם על פני תהום, ובינתיים אנסה להסביר. כי כשהיא מחבקת אותי, נשמע זמזום של מזמור בתוכי. וילד קטן מטפס בי על קיר גדול. פתאום שווה לו להחזיק חזק, שלא ליפול. כן, משהו כזה. כי קצות האצבעות שלי כבר לא שלי, אני נוגע בה היטב גם כשהיא רחוקה. נעשיתי גבעול שממנה, פקעת בשבילה. עוד לא, עוד לא. עדיין שם, ברוח סתר, כי מישהו ליטף את שנינו באותה צורה. הרכין אותנו, ראש אל ראש, לעבר גאולה. כי טרם מצאתי מילה עבור האש שלה. כי היא שבורה אליי ורק אליי, אני רואה שם את האש שלה. כמעט יש טעם מהודר ללהבות. חכה, עוד רגע זה יבוא.
ויש בה שיר, ושתי שפתיה. ופעם אחת, במסיבת הגן של בננו, ראיתי אותה אהובה על עומדה, ואור חבוש לראשה ולגופה, היא זהרה. באה כבר המעלית? עוד לא באה. רגע. אני מרשה לעצמי להניח שהאיש שאליו נושא הדובר את התשובה הזאת מדומיין ממש כמו המעלית. שאלה הזאת לא נשאלה מעולם בגלוי, שהתפקיד של המאזין כאן הוא פשוט להיות האחר, כמו הקהל בשירים אחרים בספר. בשיר הזה הנוכחות של השומע מאפשרת לדובר לתת מילים משלו לאהבה החד פעמית הזאת שהוא זכה לה. הדיבור אליו מיילד מתוכו דיוק אחרי דיוק, שמנסה בכל הכוח לסרטט איזה דיוקן ספציפי מאוד של אהובה ושל אהבה, שכמותה אין עוד בשום מקום בעולם. וגם כשהוא לא בטוח אם הוא מצליח ואומר שוב ושוב, עוד לא, עוד לא, הפנייה החוצה בדיבור היא זו שמעניקה משמעות ולכן גם תקווה למכלול המכאובים והשמחות שבנפשו של הדובר. בפרפרזה גסה ועם כל הכבוד לדקארט, הספר הזה מלמד אותנו לומר, אני דובר משמע לא רק אני קיים. ורק אם אמנם גם אחרים קיימים, ורק אם יש עדים למעשים ולמילים, לאהבה ולכאב, ותקראו בעצמכם את השיר היפה שנפתח במילים, יש עד למעשי בעמוד 16, רק ככה יש תקווה ורק ככה יש משמעות לקיום הזה. אז במקום סיכום, אני רוצה לקרוא איתכם משהו של האדמור מפיאזצנה, שכתב בספר שלו בני מחשבה טובה, בני מחשבה טובה, והוא מדבר על העמידה האנושית מול הנמען הנעלם ביותר, ועל מצב מסוים מאוד של פנייה אליו. פנייה שמזכירה בהרבה מובנים את מה שפגשנו בספר של אריאל. זה מופיע גם אצלכם, אני חושב, כן. קח לך את התנועה של ניגון. הסב פניך אל הקיר, או רק תסגור את עיניך ותחשוב שוב שאתה עומד לפני כיסא הכבוד. בשבירת לבך באת לשפוך את נפשך להשם בשירה וניגון היוצאים מקרב לבך. ואז מעצמך תרגיש שנפשך יוצאת ברננה. אם מתחילה היית אתה מנגן לפני נפשך לעוררה מתרדמתה, מעט מעט תרגיש שנפשך התחילה כבר לנגן בעצמה. ויש לפעמים שלא התעוררו בך דיבורים ולא תרגיש שום בקשה, ומכל מקום תרגיש איזו הרגשה שאי אפשר לך לצייר מה אתה מרגיש. מין התרפקותי כילד שמתחטא לפני אביו, אינו רוצה מאומה מאביו, הומה ומתנח, אבא, אבא. אב שואל, מה אתה רוצה בני? והוא משיבו, כלום. ושוב הומה ומתנח, אבא, אבא. כדאי לך שבעניין דרכי התגלות הנפש יש הרבה פעמים ללמוד מן הילד. כל מעשיו אינם בכוונה, רק מעצמה נפשו מתגלה באופנים שונים ועושה תנועות ומעשים כפי תנועות נפשו. וגם אתה לפעמים תרגיש בניגונך מן המיה וחיתוי, בין עומר ובין דברים ובלא שום בקשה, רק נפשך מרננת ומשתפכת, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. הילד שהאדמור מפיאזצנה מצייר כמו הדובר בתמים תהיה, אומר אבא, אבא, כי עולה בו איזה אמיה כזאת, שמתרחשת כשיש מי שמסוגל לשמוע. כמעט אפשר לומר שהתוכן הוא משני, והתקווה כולה מרוכזת סביב התכנות קיומו של קשר בין נפש לנפש, של יכולת לחרוג מפנים אחד ולהיכנס לפנים אחר. זהו, ורק שנייה לפני סיום, אני רוצה להגיד לך, אריאל, אני מחפשת אותך בין המלבנים, תודה על השירים האלה, שמצליחים באופן באמת רב יופי וצלילות לחצות את האוקיינוס הגדול הזה שבין נפש לנפש, ושהתדר הפנימי, החד פעמי שעובר מסוף העולם ועד סופו דווקא כן נשמע, וממלא את הלב תקווה וגם נחמה שיש בעולם עוד לוויתנים. תודה. תודה רבה רוני, ואני שמח להזמין את אליוט, בבקשה.
אני רוצה רק להגיד תודה לאריאל שביקש ממני להשתתף בערב הזה, וכשקראתי את השירים שלך, אריאל, אז ממש נעתקה נשימתי. מאוד מאוד התרגשתי, מאוד מאוד אהבתי, באיזשהו מקום אני מומחית קטנה מאוד, אבל השירים שלך, לי הם הזכירו את השירים של אסתר רב, ואני באמת חושבת שזה זה נדיר, כי זה אף פעם עוד לא קרה לי שמישהו הזכיר לי אותה שהיא המשוררת האהובה עליי. כל כך התרגשתי להיות חלק מהערב הזה, ואתם יודעים ש עובר עלינו המוזיקאים, עוברת עלינו תקופה מאתגרת ביותר, פלוס פלוס. וחושבת שבעיקר חסר לי לפחות להופיע, אז להיות פה זה עונג ונס, ממש. איזה כיף. אז די לבקשתו של אריאל, אני אעשה את השיר שקוראים לו די-ג'יי, קצת מתבקש. ביט בא אל הלשון, טעמו אמת וקיים לעד. חתוך ומסוטט ובא חתיך ומצולק. מן הלשון אל העיניים, ואז רק אז אל הרגליים. ביט בא עוקר הרים, מרקיד אלים, מדבר אל מדברים, עם מדברים את חיי. איי, רק שיהיה לנו נביא עם ביט כזה. חננו, תן לנו נביא כזה, עם סט של נבואות סימפול של משאלות ליבנו, עננו. תן לנו מלכנו, עד שנשמע קרוב, גם את פקיעת קיצנו, אבל נמשיך נרקוד. ושערים בראשנו התנודנדו פתוחים, יהבבו דרכם החיבוקים, שכך אצלנו עצורים. יא אלוהינו, תן לנו שינער, שירעידנו, שנרים את מלוא ידינו הטובות ברגע הנכון, עם האבק סביבנו, נו, עשה שנתעלה מנפילותינו. גאון יגאה אם רק תיתן ותן לנו, גם אם חטאינו הם הפך רע של מוזיקה. חטאינו הם הפך רע של מוזיקה, קלקול, הכינור במשיכת פיגיון, הכתב דיווח בקולו החלול. החייל טען להגנתו, לא וידאתי הריגה, וידאתי נטרול. לא וידאתי הריגה, וידאתי נטרול. תודה רבה, אליוט, היה מדהים. וואו. ועכשיו אני מתאר לעצמי, אריאל, איך אתה מרגיש ברגע זה. כי אנחנו מכירים איזה רבע שעה, ואני מתאר עצמי שאתה גדוש עכשיו, אז אני אתן לך רגע ואני אציג אותך באופן פורמלי ככה, כן? תמים תהיה, הוא ספרו השלישי של אריאל כמשורר, ולכן שחר אמרת, רגע, 12-13 שנה, 13 זה עליות תרשי, 12 זה בעצם ספר כתובת, ששם יש את זהורית שגם מופיע השתבח שמו גם בתמים תהיה. אריאל הוא גם מתרגם, פרסמת משייקספיר באהבה, 24 סונטות משייקספיר, ובעצם זה הספר הראשון שלו, כן, זה היה לפני 20 שנה, ולאחר מכן הוציא ביחד עם ליאור שטרנברג, שנמצא פה איתנו, את הפסקת אש, מבחר משירי שהם עושים. אריאל הוא דוקטור לספרות, ממרצה באוניברסיטת תל אביב, הוא מתמחה בשירת ימי הביניים, והוא ממייסדי קבוצת כתובת, הוא מקום לשירה. ועכשיו אני שמח ונרגש להזמין את חתן השמחה, קבלו אותו. תודה. טוב, שלום לכולם, ערב טוב. אני באמת לא נותר אלא לגמגם. אז אני אגמגם את הדברים שהכנתי מראש.
אני מלא בהכרת תודה, הרבה מעבר למה שאני אוכל להגיד. אז נתחיל רק במה שעבר עכשיו. אני רוצה באמת מאוד מאוד להודות לכל מי שהשתתף, לגלעד, לאורית, לשחר מריו, לרוני ולאליות. את חלקכם אני מכיר הרבה שנים ולעומק, ואת חלקכם כאילו פחות, אבל יש משהו... אליות למשל, זה פעם נפגשנו אישית לראשונה לפני יומיים שלושה, אבל אני שומע אותה כל כך הרבה שנים, והדיבור שלה, ואותם דברים נכונים גם לגבי השירים של שחר מריו והקול שלו, פשוט עוברים את כל המשוכות שבעולם ונכנסים ישר ללב. אז אני מרגיש שאני מוקף בחברים ובאהבה, פלוס אמת, שזה לא מובן מאליו בכלל. אז אני רוצה מאוד מאוד להודות לכם, וגם להודות לכל מי שהיו מאחורי הקלעים, לנער שקארג'י ולאתרה ולמקום השירה בכלל ולהוצאה. ולהודות לכל מי שאני רואה פה ולמי ש... וכל מי שנמצאים פה, אלה שאני מכיר ואלה שאני מכיר פחות. וחשבתי לומר כך, אני אגיד כמה דברים ואז אני רוצה לקרוא שיר אחד. מעבר ל... אני אגיד עוד רגע כמה מילים על מי שממש היו המיילדים והמיילדות של הספר, אבל ברקע ליוו אותי גם משוררים שאני קורא כבר הרבה שנים, ובשנים האחרונות ביתר סט, ישראל אלירז ואמיר גלבוע. אני רוצה עכשיו דווקא להזכיר את נורי זרחי, שבמידה רבה כל הספר שלי הזה הוא מין וריאציה על שורה אחת שלה, שורה וחצי. בספר די ישן שלה, בבלון היפנודרום, נורית כותבת ככה: לנולדים הלוך ושוב קשה לחיות ברציפות. לנולדים הלוך ושוב קשה לחיות ברציפות. קראתי את השורה הזו מזמן, והרגשתי שהיא מדברת אותי במידה רבה, אבל גם לא הבנתי אותה עד הסוף, כי אני דווקא הרגשתי שאני נולד הלוך ושוב, ושזה יופי של דבר. אפשר להתחדש כל הזמן, ולהיוולד מחדש, ולזוז, ולעבור, ולהמציא את עצמי מחדש, ולהרגיש ילד במובן הזה, שהכל עוד רץ קדימה בשבילים מתפצלים. אבל לימים למדתי שבאמת אולי יש תקופה שבא להיוולד הלוך ושוב, זה מסעיר ומרגש וממלא עוצמת חיים, אבל בשלב כלשהו זה מעייף מאוד להיוולד הלוך ושוב, ושבאמת קשה לחיות ברציפות במצב הזה. ולא צריך להסתיר, כן, דובר גם מספיק, במילים מאוד מתוקות, אבל הספר הזה הוא בין השאר תיעוד של קושי, וכשקשה צריך הרבה הרבה עזרה. וכשקשה להיוולד הלוך ושוב, אבל רוצים לחיות ברציפות, ורוצים לחיות אהבה, ורוצים לחיות עם המשפחה, ורוצים לכתוב שירים, אז צריך הרבה עזרה, ולפחות סביב הספר הזה תמיד תהיה, הייתה לי עזרה מאנשים רבים, ואני רק אציין ככה בראשי פרקים. אז ערכו את הספר באופן רשמי, קודם כל אורית, ובשלב שני גלעד, ולאורית יש יכולת מופלאה ממש לסמן את מה שזוהר בשירים. ומהרגע שהיא מסמנת, זה כמו... אי אפשר, זה סימן שאי אפשר להסיר אותו. וזו מתנה אדירה להצביע על בית או על שיר ולהגיד זה זוהר. אז זה ממשיך לזהור עוד שנים אחר כך, ואפשר לדעת שיש לזה מקום ושיש בזה תועלת, ושזה זוהר בלילה. לשמחתי הרבה מאוד עבדתי על הספר גם עם גלעד. אני אספר לכם סיפור קטן. שחר מריו קרא קודם את השיר הכל בסדר, שמסתיים בחוץ הכל בסדר, כן? בחוץ הכל בסדר. אז במקור השיר היה, שתי השורות האחרונות היו בחוץ הכל בסדר, לא? בחוץ הכל בסדר. וישבנו בבית קפה, וגלעד אמר לי, תשמע, אולי במקום הלא,
אולי תגיד כן. זה לא שינוי גדול. רק במקום הלא תגיד כן. וזה רגע שבאמת אני נושא אותו הלוח ליבי מאז. כי השיר עדיין קשה וברור שהכל לא בסדר, אבל יש אמירת כן. ואפילו יש בה איזה אקסטאזה מסוימת, שזה אחד השיעורים שגלעד לימד אותי, ואני באמת אסיר תודה גלעד. ומי שעוד ליוותה את הספר בכל מיני גלגולים שלו הייתה רוני, ששמעתם אותה קודם, ורוני גם עזרה לי בהרבה מאוד עניינים, אבל גם היא פשוט הייתה גיבורה בצורה יוצאת דופן, כי אני יצאתי מגדרי כדי לשכנע אותה שאין לי ספר. שאני לא נמצא שם, שזה לא זה, ושזה ניסיון שדווקא לא מצליח. והיא עמדה בפרץ, אפשר להגיד. ואני אומר את זה בחיוך, אבל זו מתנה יקרה מפז. אז, וחוץ מכל אלה, כמובן שהיו עוד הרבה חברים, חברות, משוררים, משוררות שקראו שירים והעירו, וחוץ מכל אלה הייתה כמובן המשפחה, גם הרחבה וגם, כמו שרותם ביתי אומרת, משפחה המקובצת, כך היא קוראת למשפחה הגרעינית, משפחה המקובצת. ובסופו של דבר, חלק גדול מהשיר הוא באמת ניסיון קצת נואש לפעמים, גם לומר דברי תודה ואהבה לרנונית של המוקדש הספר. חלק גדול מתהליך של כתיבה של ספר כזה הוא איזה ניסיון להפוך בוץ לזהב, ומי שקורא את הספר יכול אולי לראות את התוצאה של זה, ומי שצריך לחיות לפעמים בתוך הבוץ ממש, זה מי שנמצאים קרוב וקרוב מאוד, ורננית לא רק סובלת את זה, אלא ממשיכה לקיים איתי ברית שבשבילה שווה הכל. ובעניין הזה אני רוצה לקרוא את השיר האחרון, שהוא שיר חדש, כי אתם יודעים, יש אמרה כזו שאי אפשר שיהיה בית מדרש שלא יהיה בו חידוש. אז אני רוצה לקרוא שיר חדש, והאמת היא שזאת הפתעה לרננית, כי היא לא יודעת, אבל אחד הדברים שעשיתי בתקופת הסגר של הקורונה, הוא שהקשבתי לשרה, וניסיתי לכתוב על זה, על איך שהיא שרה, כי היא שרה נפלא. אז זה אחד השירים שיצאו, ואני אקרא אותו ולא אוסיף עליו מילה, אני רק אגיד שוב תודה רבה רבה לכולכם באמת מעומק לב. מאז שאורית דיברה, מסתובבת לי בראש המילה צורך ביטחוני, שמכשיר ראיית לילה לצורך ביטחוני, ואנחנו בתקופה שבה כולנו בצורך ביטחוני גדול, ביטחון של הלב, ביטחון של הפרנסה, וביטחון של האחווה ועוד הרבה דברים, אז אני באמת מתפלל שמתוך האהבה הגדולה שאני מרגיש לפחות, הצורך הביטחוני הזה שלנו יתמלא. אז כאמור, תודה רבה לכולם, ואני אסיים בדבר שיר אחרון. יש אכן ארבעה יסודות בעולם כשאת שר, והם מגבים זה את זה, נדיבים, הם שמחים זה בזה. מה יפה משקלך הנחושתי, אדמה. מה נבו תדרייך, אש הלוחכת. מה רצופים צלצוליך, אוויר. מה נעמה תבונתכם, מים. אינני מגזים, אני פשוט מאזין. תודה רבה, אריאל. ברוך השם שחתמת עם שיר חדש, כי באמת תהיתי כמה שנים עוד נחכה. אבל נראה לי שהתחלת נכון. זאת אומרת, עשית את הצעד לקראת הספר הבא, וגם הבטחת לי. אמרת לי, הפעם הבאה זה יהיה, והנה, כאילו, קבל עם ועדה זום, 66 משתתפים שמרו, ואני מקווה שניפגש בעזרת השם מהר יותר בהשקה הבאה של ספריך, כי יש בזה צורך ביטחוני, כאילו הייתי אומר כך.
אני רוצה להזמין אתכם גם לרכוש את הספר דרך חנות באתר של מקום לשירה, ויש שם גם מארזים, אפילו מארזי קיץ אטרקטיבי, הייתי אומר, באתר של מקום לשירה ובקולקטיב הספרותי שאנחנו שייכים אליו, הקולקטיב של ההוצאות העצמאיות. וגם להזכיר שההרשמה ללימודים בבית הספר לאמנויות המילה ולסדנאות בירושלים ובחיפה בעיצומה. ואני רוצה להודות באופן רשמי להורית מיטל, לשחר מריו מרדכי, לרוני ידד, אליות, תודה רבה לך אריאל על מנחת הספר, ותודה לאתרה בן חנן המפיקה של מקום לשירה, לאביב פטר רכז המערכת של ההוצאה לאור, לנועה שקרג'י המנהלת השותפה של מקום לשירה ושל ההוצאה. ואצלנו כרגיל במקום לשירה אנחנו מסיימים בתודה מאוד מאוד מיוחדת, תודה לאלוהים. אז תן לנו שבת שלום וניפגש בשמחות, אמן.